אחר צהריים טובים. אני אפתח את המושב בדברי ברכה. פרופסור מרגלית. פעם אמר לי מי שכתב מספר ספרים שכל ספר הוא ילד. הוא תינוק בפני עצמו, ואני רואה את אשתך מהנהנת בראשה. אז ברכות, ברכות על הולדת הילד, בהקשר ישיר לנושא המושב שלנו. בדקת? פחות גם בערך, אני מדבר על קיץ 21, לפני זה. אז באמת ברכות, ברכות לך וזכות לנו, המשפחתולוגים, שזכינו באמת להרחבה בתחום האקדמי עם קריצה, מעורבות של הפסיקה, של הפרקטיקה. אני בעבר הרציתי במרכז האקדמי פרס, והקורס שאני לימדתי זה חוזים בראי דיני המשפחה. אז זה בעצם במאקרו. ואנחנו עכשיו צוללים במושב שלפנינו, ובכלל הספר צולל למיקרו, למערכת היחסים החוזית, בעצם השאלה איך משתלבת המשפט החוזי בתחום דיני המשפחה במערכת היחסים בין הורים, ילדים ומה שביניהם. אז אנחנו נתחיל. אני רוצה בעצם לצטט מדברים שפרופסור מרגלית כתב במבוא, בהקדמה, בדברי הפתיחה של הספר. זה בעצם השיקוף של המציאות שאנחנו, המשפחתולוגים, עורכי הדין, חיים בה. עינינו הרואות כי שמרנותו ושתיקתו הרועמת של המחוקק בנושא זה, כבנושאים קרובים ודומים, דוחפות את בית המשפט במודע או לא במודע, לנקיטת תפיסה מרחיבה, העלולה בסופו של יום להתגלות כאושר השמור לבעליו לרעתו. אני אפתח את המושב ואזמין את כבוד השופט של בית המשפט המחוזי, כבוד השופט צבי ויצמן, מבית המשפט המחוזי לוד, שבעצם ידבר איתנו על נושא המת החי ועל התפתחות הפסיקה בעניין שימוש בזרע וביצית שנפטרים. כבודו? תודה